אפליקציית יוטיוב סטודיו, זה מה שאנחנו צריכות. בפנים הוא כבר יחבר לך את החשבונות גוגל שמחוברים לך לטלפון. ואז אני רוצה שתעשי Switch Account, ותבחרי את החשבון שהערוץ מקושר אליו. אז אצלי הערוץ שלי מקושר A&M Digital Studio, ויש כאן דוקטור נירית אהרון. אז אני לוחצת על דוקטור נירית אהרון, וזה יהיה בעצם החשבון שלך. אני שוב לוחצת פה, ו-Settings. ב-Settings יהיה לך Channel Permissions, ושם את תצטרכי לעשות Invite, ולהקליט את המייל שלנו. וללחוץ Manager, ואז Send Invite, ללחוץ Send Invitation, וזה יגיע אליי, ואז אני אוכל לשלוט על הערוץ.